שושנה אדומה. כתבה ריקי זקן. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, כה קטנה והשמיים כה גדולים. שושנה אדומה, מכה שורשים, צומחת למטה, מביטה למעלה, כל יום השמיים מחכים לה. ובשמיים לא בחר, לא צרצר, מהאדמה היא מקבלת כל מה שאפשר. השמיים שולחים טל ומטר, שולחים השמיים צליל ומיתר. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, מחכה שיפרח השושן על ידה, ויקח את ידה.